סבבה, אז קודם כל בואי ניקח שני פלפלים, וזה 3-4 פלפלים חריפים. רוצה לחתוך? כן, איך את רוצה אותם? לא משנה לי, איך שבא לך, תוכל לחתוך. אוקיי, אני שמה שמן. די בנדיבות, זה יכול להיות חצי כוס, אבל זה כל השמן שאני שמה. את יכולה פחות להשקיע, ממש סתם, כי אחר כך זה עובר ריסוק. אז בואי תשפחי, בואי אני אשפוך את זה כבר לסיר. מעולה. תיזהרי ידם שאחרי זה ישרפו. לא לגרד את העיניים. כן. אוקיי, אותו דבר, הפלפל. אני מאוד אוהבת להשתמש גם עם כף של עץ, קודם כל זה לא הורס את הסיר. כן. זה סבבה. גם עושה רעש שאת כאילו מבשלת. סתם, הילדים ככה, הם שומעים אותי, הם מתעוררים. עכשיו, אם לפעמים אין לך כוח לחתוך, אמא שלי אפילו הייתה עושה חותכת ביד. ככה. וואלה. קורעת, כן, קרעים. כן. הכל טוב. שמתי את הפלפלים, אני נותנת להם פשוט להתחיל להתאגן. אני אוהבת שזה טיפה, אפילו טיפה נשרף, ככה מקבל איזושהי כן. מכת חום, בסבבה. פה לקחתי עגבניות, חלטתי אותן. הורדתי להם את הקליפה, אפשר להוריד גם את הקליפה ככה, בלי סכין. את רוצה לחתוך את זה? כן, כן, פתח. קוביות גם כן הכי גסות, הכי לא... ואת הראש למעלה ככה שלא... להוריד אותו? כן, כן, להוריד אותו. כאילו את זה את לבעת עליו. כן, כן, כן. חלק הקשה. אני פשוט זורקת אותם, ואת יכולה בינתיים לפתוח לי את הקופסת שימורים. שתיים את צריכה? נעשה 1.5. עכשיו אני לוקחת קצת רסק עגבניות, כפית, 2, אפשר גם 3, גם שזה לא יהיה חומצי מדי, ובנדיבות, כפר השום, הרבה הרבה שום. כן, את אוהבת שום? מאוד. ערבוביישן, בקטנה, רק כדי שכל החומרים יהיו ביחד. כן. ותכף אנחנו נוסיף את התבלינים. פפריקה, בנדיבות. יש פה בערך שתי כפות, מלח גס. גם כן, הוא נמס, הוא סבבה, הוא מתנהג טוב עם תבשילים מלח גס. כן. פלפל שחור, גם בנדיבות. וככה, להקפיץ את זה עוד יותר, אני אוהבת לשים אריסה. אריסה את מכינה בבית או שזה קנוי? לפעמים, לפעמים, זה נורא תלוי. זו במקרה קניתי, אבל יש לי גם פלפלים, זה אני מכינה. כן. ואני נותנת ערבוב להכל. אוקיי, מכסה, אומרת לו שלום ולהתראות, נותנת את זה לנוח, אש גבוהה. בערך 20 דקות אש גבוהה, אז עוד פינוק שבא עם המטבוחה, כי אם הם יורדים לי פה מהמדרגות והם רואים את המטבוחה, ויש חלה, הלך על המטבוחה. הפתרון הוא, אני לוקחת טורטיה, תפתחי רגע את החבילה, אני בכבוד כמו שאומרים. כן. והייתי על פטנט שאני עושה משהו מגניב, אני לוקחת שמן זית, ואני משתמשת בשמן זית בכבישה קרה, כאילו, איכותי, את יודעת. אני לוקחת טורטיה אחת. מברישה אותה. מורחת בשמן זית. אני מורחת משני הצדדים. ומתחילה לחתוך כמו פיצה. כן. ככה פשוט להניח אותם בודדים? כן, כן, כן. אוקיי. פיצוניות קטנות. לכמה זמן את מכניסה לתנור? 5 דקות. זה ממש נעשה מהר, הרי הטורטיה כבר עשויה. ושוב, תנור. שלום, תודה. כדי לאזן את הסיפור בבית של האשכנזים והמרוקאים, אני עושה סלט תפוחי אדמה במיונז. אז ככה, לוקחים תפוחי אדמה, רוצה לעזור לי? כן. אוקיי? אוקיי. בישלתי אותם עם הקליפה שלהם, כי אמא שלי אומרת ככה זה שומר על המילה נסיסיות. אני קולפת את זה אחרי שהם מתקררים. עכשיו אני מתחילה לחתוך את זה לקוביות. אוקיי. אני אוהבת קוביות קטנות, אני לא אוהבת שזה גס, גדול. ואני לוקחת אפונה וגזר, שגם חלטתי אותם. לימון, הכל ביחד, בואי תחתכי בינתיים. עכשיו הביצים. יופי, בזמן שאת חותכת את המלפפון החמוץ, אני מוסיפה את האפונה והגזר. בצל ירוק? כן. טוב, עכשיו טיבול. כן. מלח גס, שזה גם סבבה, הוא יכול להתאמה. פלפל שחור, למרות ש...
פחות אוהבים אצלי. פחות אוהבים? לימון. אפשר, זה יוצא בערך בין 2-3 כפות. קצת שמן זית טוב. מה, את שמה גם שמן זית? בטח. יש לנו מיונז כאן שיוצר בהולנד. אוקיי, אני שמה ככה 3 קדושות. עכשיו, הערבוביישן. כדי לא לקרפץ' את זה, אני פשוט... כמו שעושים קצפת ולא רוצים לשבור את הקצפת, אז מקפלים? זה בדיוק מה שאני עושה. אני פשוט עובדת ככה מלמטה. את יכולה להוסיף לי קצת שמן זית? בהחלט. מעולה, זה יעזור לערבוב. עוד רגע. נתחיל לקבל צורה. סיבוביישן חמוד. זהו, מספיק מספיק. מעולה. סיימנו. אני הולכת לראות מה עם הטורטיה. ונוציא את הטורטיה מהתנור. ועכשיו המטבוחה. לקחתי את המועך, ואני פשוט מתחילה למעוך באכזריות, להרוג. כן. את השומים, העגבניות. טוב, תראי איזה יופי זה נראה, צלחות. וואו, זה נראה ממש ממש... נכון. יפה ומגרה מאוד. בכבוד, את רוצה להיות ראשונה? כן. אוקיי, בוא נעשה לחיים. לחיים. טעים. ממש טעים של הביוגר. וואו. ממש ממש טעים, באמת. השילוב טעמים פשוט מדהים ונהדר, באמת, ממש אהבתי. למתכון המלא, היכנסו לעמוד הפייסבוק. כבר לא צריך להפשיר. בצק אמיתי לשימוש מיידי. אמא, את אחד. ברור. מאסטר שף לוקח אתכם למסע של טעמים וניחוחות מהעולם. מאסטר שף, לטעום עולם. מתנת שוק הדגים והבשר בויקטורי. שוק ויקטורי, חשפת, ניצחת.